ערב טוב, אני כאן בחיכר הבימה, לצידי נקלע בן דרור ימיני. ממש נקלע, ממש מסכן, אוי ובוי. כן, מה? ערב טוב. אתה לא מסכן, בן דרור שלנו התחסן כנגד קורונה. נגד עין הרע. ונפל לו הטלפון, הוא צריך לטלפון, בואו נביא לו את הטלפון, נסגור עליי את זה, סגור פריים, קלוז-אפ, אקסטרים קלוז-אפ, ססיל בי דמיל, אני מוכנה. אנחנו נפתח בענייני חיסונים, הזכרנו שבן דרור, יש תור, קודם כל אני רוצה לדעת, איך זה מתבצע? מכיוון שעשיתי איזשהו סיעור לא מוחות, אלא תחנות, יש פה ושם בלגן, אבל בגדול ישראל, ככל הנראה, בואו נודה, אני יודע, גם לאדם כמוני שהוא לא בדיוק מחסידי נתניהו, בואו נודה, נעשה פה דבר גדול. ישראל נמצאת במקום הראשון, צריך להודות, בלי שום קשר לפוליטיקה. מקום ראשון במספר חיסונים לנפש, לדעתי כבר 140 אלף לפני כמה שעות התחסנו. וזה יפה וזה מצוין וזה נהדר, ובואו נודה. למה אתה צריך אבל להגיד, תשמע, למה אתה צריך להגיד מרגיש חובה? לא, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. למה לי שאני לא מחסידי נתניהו? לא, אני אגיד לך למה. לא חייבים להקדים את זה בתור. לא, אני אסביר לך למה. כי יש איזושהי נטייה אצל כל מישהו שהוא לא חסיד נתניהו, אוטומטית להיות נגדו. אני אומר, חבר'ה, גם אלה שהם לא בעד נתניהו, צריכים קצת להתבונן במציאות, ריבונו של העולם, שלעובדות תהיה איזושהי משמעות. ולצערי, במחנה שבו אני נמצא, ופה הביקורת היא לא על נתניהו, אלא עליי, על המחנה שלי. במחנה שלי פשוט יש אנשים, ויותר מדי אנשים, שלקחו לעצמם פטור מעובדות. הלו, קוראים פה גם דברים טובים במדינה הזאת, יש שלום עם הרבה מאוד מדינות, יש חיסונים, הטיפול בקורונה עם דברים מעצבנים פה ושם בגלל פוליטיקה, למרות הכל ואחרי הכל, הוא טיפול לא רע בכלל. אז צריך לומר את הדברים האלה. זו הייתה הסיבה. סיפקתי אותך או לא? כן, אני רוצה צריך לעזוב מחנה, אבל אתה יודע, תראה. יהיה משעמם. תכף נדבר על מה שמשוקק לדבר עליו, אבל אם מדברים באמת על מצבה של ישראל, אנחנו מקום ראשון בעולם במספר חיסונים לנפש. בועז ארד, שהוא צלם, ככל שאני יודעת, והוא חי בברלין. והנה מה שהוא כותב בטוויטר, שפה מאוד אוהבים. שמעתי תלונות על הקושי להשיג תור לחיסונים בארץ. ובכן, בברלין המצב יותר עגום. ביום ראשון הקרוב יחל שלב א' של מבצע החיסונים, יחוסנו אך ורק בני 80 ומעלה, עם דגש על קשישים בבתי אבות, יחד עם הצוותים הרפואיים שמטפלים בהם. בדצמבר יוזרקו 59 אלף מנות בלבד. בינואר תעמוד כמות החיסונים השבועית בברלין על 29 אלף מנות. אנחנו כמובן דחפנו את הכל ביום אחד ועוד היד נטויה. בכל רחבי גרמניה אמורים לקבל את החיסון כ-8.5 מיליון איש בסך הכל בשלב הראשון. ובני 65, בני 60 ומעלה, זאת אומרת, האוכלוסייה שהיא פחות מגיל 60 יוכלו לקבל את החיסון החל מדצמבר 2021, עוד שנה. זה המצבה של ישראל, התארגנו מהר מאוד. אפילו אני התכוונתי לשאת פה מנאום פרו-ישראלי פטריוטי, אפילו התכוונתי להכניס פנימה את ראש הממשלה, אבל הנה, צדיקות מלאכתם נעשית בידי שמאלנים. כן, הנה, אבל נדמה לי שכבר אמרנו את הדברים. זאת אומרת, כאילו, הלו, ישראל במצב טוב. אגב, בעוד כמה דברים, בעוד כמה דברים. מצבה של ישראל טוב, ואיך אומר שמאלני טוב? זאת אומרת, כאילו, יש לנו בעיה, כי יש כמה דברים טובים במדינה. שלום, היי, אני מבין שזה מספק אותך. תכף נכניס אותה בצורה מסודרת. בינתיים בואי נריץ קצת דחקות מהטוויטר. אחד הדברים שבהם ישראל אני חושבת קצת פחות טובה זה הכמות של בחירות לנפש בשנה. כבר יש לנו ענייני בחירות. קצת הנה יש לנו ציוץ שהוא מצחיק, נטישתו של שר המים וההשכלה הגבוהה זאב אלקין. מאי גולן, חברת הכנסת, כבר אומרת, אני לא אוהבת שיורדים על אנשים אחרי שעוזבים, אז כבר תדעי אבל אייל גולן כותב, לא אייל גולן הזמר, אלא אייל גולן מהפייסבוק, שלא מכירה אותו. אלקין לפחות החזיר את הכינרת עם טנק מלא, שזה חמוד. ונתניהו, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, העלה כבר פוסטר בחירות שלו, שהוא מאחוריו כל הטוענים לראשות הממשלה, שזה אני אגיד לך, טיבי, בנט, גנץ, יאיר לפיד, גדעון סער ואביגדור ליברמן. והוא כתב משהו, מנהיג אחד ועוד משהו, קצצו לי פה את הציוץ, וכחול לבן נתנו לו הערה, פוליטיקאי אחד, שלושה כתבי אישום, אגב שזה לא נכון, זה כתב אישום אחד, ומיכאל בוטר מטוויטר אמר שני גנרלים, אפס מנדטים.
בקיצור, וזה עוד הקטע המצחיק של, של הקמפיינים של הבחירות, יש בזה הומור, יהיה קצת פחות משעשע אחר כך. האמת שרק דבר אחד אנחנו יכולים לומר באופן לגמרי ודאי, זה ילך וידרדר, זה בדיוק מה שקרה במערכות הקודמות, אז אנחנו כבר מתייחסים לזה קצת כמו בדיחה, וואו, מערכת בחירות רביעית. רביעית ו... יש חשש, כן. לפי הסקרים שפורסמו השבוע, יש חשש שתהיה גם חמישית. וזה בהחלט עצוב. זאת כן. אומרת, עם כל המספיק, כל הוויכוחים האלה, ימין, שמאל, אנחנו כבר מדרדרים למקומות שאין ויכוח, אין ויכוח על ימין ושמאל. מתי שמעתם בפעם האחרונה ויכוח על ההתנחלויות? מתי? אפס. היה איזשהו פיק מאוד קטן. זה בגלל שאתם משוגעים, המחנה פיק, שלך. פיק מאוד קטן. נתבלעה לכם דעתכם. המחנה שלי לא מקבל אותי. יש פיק, את מכירה... בגלל זה אמרתי, תעבור מחנה. תרדו מהפסיכוזת נתניהו, ואז אפשר יהיה לעשות כל יופי של דברים, אבל אתם משוגעים. אתם מדביקים פוליטיקאים בשגעת שלכם, אתם מדביקים את התקשורת בשגעת שלכם. א', אני לא הולך להגן על מחנה שאני לא שייך אליו, כי אני חסר מחנה. אני אדם עצמאי. אני אדם עצמאי, וטוב לי שם. כל בוקר להתעורר על רגל אחרת, ונעים לי עם זה, וטוב לי עם זה, כל יום לפי נסיבותיו. ואני לא אסביר לך עכשיו למה אני לא במחנה שלכם. לך רוטט מרצון לדבר על פסילת חוקי היסוד, וזו ההזדמנות שלך לפני שאנחנו מנהלים שיחה על פוליטיקה, אז, כמו אז, שאנשים אחרים אז למדת משפטים, מאי, לא? זוהי חברת הכנסת מאי גולן שנמצאת איתנו. היה שם קטע מאוד יפה, היה שם קטע מאוד יפה, הפירוט מחר בטור שלי בידיעות, אבל היה שם קטע מאוד יפה, כאשר דפנה ברק ארז, לא, שואלת... דפנות עם שם משפחה כפול, שום טוב לא יצא מהדבר הזה. לא, אגב, אני מכבד אותה ומחבב אותה, היא הייתה מורתי ומרצתי וכל מה שאתם לא רוצים, ובאמת אני מעריך אותה ומוקיר אותה. רגע, ועכשיו תבוא הביקורת. אבל היא שאלה שם, מה יקרה אם הרוב יחליט לשלול את זכות ההצבעה מנשים? שאלה יפה, מה, נגיד שזה יהיה חוק יסוד, מה, לא נוכל לפסול אותו? עכשיו, בשיעורי משפט חוקתי, אגב, כל מי שלמד יודע שלכל סטודנט למשפטים בשיעור הראשון אומרים לו, מה יקרה אם הרוב ישלול את זכות ההצבעה של הג'ינג'ים? כדי לספר לנו, לכולנו, שהרוב אין לו שום משמעות. אני לגמרי הייתי שולל את זכות הצבעה מג'ינג'ים. עכשיו, זה מעניין, לא, זה מעניין, כי עשיתי סקירה היסטורית, ובסקירה היסטורית, אתם יודעים מה הסיפור? נו. הסיפור הוא שהמחוקקים מקבלים חוקים רומניים, רציניים, טובים, בדרך כלל, בדרך כלל, אין כמעט, אין שום תקדים לשלילת זכויות על ידי המחוקקים, אין תקדים. ומי שירצה לדבר על גרמניה, אני לא אדבר על גרמניה, כי אני כתבתי על זה למחר, אבל, הרבה מאוד פעמים, כולל למשל בעניין של שחרור עבדים, נושא. אגב, שנייה, השופט סולברג ענה על השאלה הרטורית הזאת, ומה אם בית המשפט ישלול את זכות הבחירה? עכשיו, אז למשל בשחרור עבדים, הקונגרס האמריקאי החליט שלב ראשון, פשרת מיזורי, לא ניכנס לפרטים, ובא בית המשפט העליון בארצות הברית, ואמר לו, מה פתאום? שחור? אתם יודעים מה זה שחור? זה לא בן אדם, זה חפץ. השופטים אומרים למחוקקים, זה חפץ, חפץ. אין לו זכויות, מה פתאום, על מה אתם מדברים? ועוד ועוד המון דוגמאות, אבל זה במאמר למחר. במילים אחרות, קצת מפליאה אותי, גברת דפנה ברק עזר, כבוד השופטת, מה, את לא יודעת את התקדימים? את לא יודעת שזה לא קרה? את לא יודעת שהשאלה שלך היא שאלה מתאה? חבל. במובן הזה, אני מאוד מקווה שבית המשפט יהיה קצת יותר מרוסן. הוא לא יהיה. לא, הוא יהיה. במקרה הזה הוא יהיה. טוב, עכשיו תשמעו, אנחנו נלכד, כוחות הביטחון לחדו חשוד ברצח אסתר הורגן, שם מקום דמה, ופרשננו הצבאי קובי פינקלר נמצא על הקו ויעדכן אותנו בלחידת חשוד. שלום קובי. שלום, ערב טוב גם לכם. קודם כל אני רוצה לספר לך ולכם שאני ממש לפני 5 דקות קיבלתי זריקת חיסון קורונה, וכדאי לכולם לעשות את זה. אי אפשר... כן, אבל אני מרת נפש שזה לא אני. כן, כן, אני קצת תמרת נפש ומקנה, אז בוא נדלג מעל זה, ברכות. כן. נסדר לך. אבל עכשיו תעדכן אותנו, מי הוא חשוד ברצח? כן, מדובר בפלסטיני תושב ג'נין, שלמעשה שחזר את פעולת הרצח המתועב הזה והזעזעה, אז אני אחסוך מהמאזינים שלנו הערב הזה, וגם יש צווי פרסום על כל הפרשייה,
אבל אפשר לומר כבר הערב הזה, שכבר מהערב, מהלילה הראשון, למשל שעות בודדות, לאחר גילוי גופתה של אסתר, כבר החלו הפעולות הראשונות של השבק בעיקר, יחד עם גורמי נוספים, כדי לעלות על עקבותיו של המרצח הזה. בסופו של דבר הם גם עצרו אדם אחד נוסף, שכנראה הסתובב גם הוא ביער מהשיטות השונות שלהם. בסופו של דבר גם הוא שוחרר, כי התברר להם שזה לא הוא, אבל אז הגיעו באמת למרצח האמיתי. ותשמעי, זה פשוט דבר מדהים, אחרי ארבעה ימים וארבעה לילות, להתפוס אותו, ללכות אותו, ולהביא לכך שהוא משחזר בקולו. יש פרטים מוכמנים שרק הוא יודע אותם, למשל הוא הסתיר מאוד את הגופה. כן, הוא הסתיר את הגופה למשל. לכן לקח הרבה מאוד זמן, היא יצאה הרי מ-10 ל-2 מביתה, מכיוון השער של היישוב טל מנשה, ומצאו אותה רק ב-2 לפנות בוקר. זאת הסיבה שלקח כל כך הרבה זמן, כיוון שגם ירדה חשיכה. הבנתי שיש לו, הבנתי שיש לו עבר חבלני שהוא מוכר לכוחות הביטחון. נכון, אבל בוא לא נחתה ברשותך בצנזורה ובצווי איסור פרסום כאלה ואחרים. אוקיי. מה שיכלתי להגיד, אמרתי... קראתי בטוויטר, לא מספרים לי כלום. אוקיי, בסדר גמור. בטוויטר זה אחד הזה. טוב. אפשר לצייץ הכל, אל תאמיני לכל דבר, אבל זה המידע הנכון והאמיתי. אוקיי, בסדר. תודה רבה לך, פרשננו קובי פינקלר. ועכשיו... שלום לחברת הכנסת מהליכוד, מאי גולן. שלום, ערב טוב, לילה טוב. שתי תגובות מהירות, כי אני לא שמעתי שום דבר מהשידור. אני רוצה לברך את כוחות הביטחון על התפיסה של המעורב. כרגע אנחנו לא חושפים יותר פרטים, ובכלל, כל כוחות המודיעין, אני מקווה שיבואו איתו חשבון עם המרצח במהרה, ואני גם מקווה, כפי שאמרתי, שיבוא היום ויהיה פה עונש מוות למחבלים, כדי שמחבל יבין שכשהוא בא לקחת חיי יהודי או יהודייה, דמו בראשו. ואני רוצה להוסיף עוד משפט בהקשר אחר לגמרי, אני יכולה לשמוע את שניכם שעות. זה היה ממש כיף בעשר דקות האלה, ומפה אפשר להמשיך. תודה לחברת הגעתך. תשמעי, אנחנו יודעים שמתרחש איזה משהו בליכוד, שר המים וההשכלה הגבוהה זאב אלקין עזב את הליכוד אחרי העזיבה של גדעון סער, ויש גם דרישה, קריאה, בקשה לפריימריז. כן. מה טוב. קורה בליכוד? מה, ספרי לנו. מי שונא את מי? את יודעת מה? אני יכולה להגיד לכם באמת, בכנות אמיתית, זו אחת עשיות... עשייה הכי מלוכדת, זה לא סתם שקוראים לליכוד, הכי מאוחדת, אני לא אשקר, לשבת ולראות את אלקין אתמול בערב, זה היה מפתיע, זה היה אפילו שוק, יש לציין, זה בן אדם שעזבו את 11 השנים האחרונות, אני מדברת איתכם על הימים האחרונים, איתנו, בישיבות סיעה, בכנסת, מדריך, מתדרך, מסביר, עוזר, הליכוד זה לא, את יודעת, איזה מפלגת דיקטטורה, כמו הדיקטטורות של ליברמן או יאיר לפיד, או עכשיו המפלגת... דיקטטורות, כי אם את ממצמצת, שנייה, במשפט, אם את ממצמצת או נושמת לכיוון הלא נכון, את לא ברשימה. אצלנו יש פריימריז, זו התנועה הכי דמוקרטית שיש, אבל אני רק אגיד שבנוגע לאלקין, כי באמת שלושת הבנות, ואני לא מזלזלת בהן בכלל, שרן, מיכל וששה, מבחינתי, זה לא הפקטור הגדול, את יודעת, שרצה ליצור גדול. ולכן אני אענה לך על אלקין. צריך לדעת, עירית יקרה, לאיזה אלקין אנחנו מאמינים. לאלקין א' או לאלקין ב'. לאלקין שבא עשור האחרון באמת דיבר בשבחו ודיבר הלל בשבחו של ראש הממשלה ועבד לידו צד לצד, יד ליד יד, או אלקין שדיבר אתמול בערב. מי שראה את זה וקצת מבין עניין, מבין שהכל שם נורא נורא אישי. ותראי, כשיודעים שהפריימריז קרב... את אמרת שאת אפשר יכולה לשמוע אותם שעות. והנה במשפט סיכום, וכשהפריימריז קרב ומבינים שזה קשה, אז זה מה שקורה. אוקיי, אז אני חייב להגיד לך, זאת אומרת, אם אלקין לא היו לי שיחות רקע, אבל מכיוון שאני עיתונאי ופובליציסט וכותב על הפוליטיקה, אני מדבר איתם. עם הרבה מאוד שיחות רקע, עם אנשי ליכוד, הבכירים והבכירים ביותר. יש לי חדשות בשבילך, הנה קצת, אל תעשו מזה סקופ, אבל יש לפחות... שניים, שלושה שמועמדים, לפחות לפי השיחות רקע איתם. לא כל מה שהם אומרים בתקשורת, כשהם מופיעים כאן ובמקומות אחרים, וזו תופעה ידועה, אגב, זה לא רק אנשי ליכוד. אין שום לא בעיה. רגע. לא כל מה שהם אומרים בתקשורת, בגלוי, זה מה שהם אומרים לנו בשיחות רקע. יקירי, אין שום בעיה. עכשיו, אנחנו מכבדים, אני בעיה? לפחות, אני לפחות מכבד אותם. אף פעם, אני לא רוצה שום דבר משיחה פרטית, כשאת תדברי איתי, ופה ושם גם אנחנו מדברים, ואם תגידי לי משהו נגד נתניהו, בחיים אני לא אפרסם את זה, אלא אם כן, את תגידי לי, אני רוצה שזה יצא. אז אני אומר לך, יש עוד כאלה, עכשיו, אני לא מדבר עם כולם, אבל יש עוד כאלה שיש להם תחושות מאוד לא נעימות, מאוד לא טובות, לגבי דברים שקורים. אין שום בעיה, גם לא תראי אותי
מתלהמת או יורדת לשפה נמוכה או תוקפת את האנשים כעצמם. יודעת איפה הבעיה שלי? אתם יודעים איפה הבעיה שלי? אתם מרגישים לא טוב במפלגה שאתם נמצאים בה, יש לכם בעיה? התכבדו נא אנשים, אל תשקרו בציבור, אל תשקרו בנפשכם, אל תיקחו את המנדט של ציבור הבוחרים ששלח אתכם, התכבדו נא וצאו מהמפלגה. אבל זה משהו לא יכול להיות. הכנסת פוזרה. לא, לא, לא. בוא אני אגיד לך משהו. לא יכול להיות שתהיה עוד עד לפני שלושה ימים. אתם שמעתם את הרעיון בגלי צהל לפני שלושה ימים של זאב אלקין? באמת. אי אפשר לעמוד שם ולדבר בשפחו של ראש הממשלה והתנועה, להצדיק אפילו את הרדיפה המשפטית שיש כנגדו, ושלושה ימים אחרי זה להגיד שנורא קשה לו. זה לא הולך ככה. אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. התכוונת לא להצדיק, אלא לבקר. לבקר, כן. לבקר כמובן את הרדיפה. מכון דיירקט פולס של שלמה פילבר פרסם ממש עם פיזור הכנסת סקר של מתפקדי ליכוד שבמי הם היו בוחרים ביום שאחרי נתניהו. בואו נראה את הסקר. אנחנו רואים שבמקום הראשון ניר ברקת. היית עומד? הרי הוא לא בולט כל כך בסך הכל, הוא גם לא שר. במקום השני אמיר אוחנה. אני לא יודע, אני לוקח את הסקרים מהסוג הזה בערבון מוגרד, בסקרים בכלל, כל מי שעקב שלשום אחרי הסקרים ראה פערים כל כך גדולים, אבל כל כך גדולים, לא מדבר רק על המפלגות, אלא על ההתאמה לראשות ממשלה, פערים של 20%. חבר'ה, בואו ניקח את הסקרים האלה, פחות ברצינות, את הגדולים. לא כל שכן בתוך המפלגות, אבל זה פיקנטי וזה מעניין, בואי תמשיכי. כן, אני אתחיל ואומר. רגע, מה אחרי? ספרי לנו עוד. קודם כל, יש דיבור לעשות פריימריז עכשיו אחרי שהפרישה הגדולה. אז אני רק אגיב על הסקר, ואני אומר שיש לנו בעיה אחת שהיא באמת מאוד אקוטית בליכוד, וזו בעיה שיש לנו יותר מדי אנשים ראויים ומוכשרים. באמת, הרבה הרבה מאוד אנשים ראויים, מוכשרים, סופר מסוגלים. יש בעיה שאני יותר מדי יפה וכובשת לבבות, אני לא יכולה לעבור ככה ברחוב. אבל הייתי באמת שמה את זה שנייה בצד, את הסקרים, אני לוקחת סקרים מאוד בערבון מוגבל, אולי היינו מאמינים לסקרים, טראמפ לא היה נשיא ארצות הברית, ראש הממשלה נתניהו לא היה פה ראש הממשלה, ולכן הייתי אומרת, בוא, hold your horses, תעצרו את הסוסים, תמתינו שנייה, תמתינו, ראש הממשלה לא הולך, כן, אבל נתניהו לא הולך לשום מקום בזמן הקרוב, אני למרות שירצו, לא, לא, זה ביום שאחרי, היום שאחרי הוא רחוק, חברים, אתם יודעים בפוליטיקה, כל שעה, לא יום, כל שעה, הגלגל מסתובב, הלוך חזור. תראי, אני חושבת, ואני אומרת את זה בכנות, אני חושבת שבעת הזו, כשאנחנו נכנסים לסגר כדי להוריד את רמת התחלואה יום ראשון, מיום ראשון, כשמדינת ישראל נמצאת במשבר בריאותי, אין דבר כזה, יש לנו בחירות עוד שלושה חודשים, ובמשבר בריאותי, כלכלי, נפשי כזה שהגיע לישראל, אחד מהמשברים הקשים ביותר שחוותה מדינת ישראל, והעולם כולו, אני לא יודעת אם אתם יודעים, פריימרי זה עשרות מיליונים, בנוסף לעשרות מיליונים של בחירות, אני חושבת שזה לא נכון, אבל יש לליכוד חוקה, ויש לה חברי מרכז, ויש מתפקדים, ואני אקבל את כל הכרעה דמוקרטית של חברי התנועה. טוב. מאי? כן. תודה רבה. זה הכל? כן, מאי. אבל יש לי עוד מה להגיד. אבל את אמרת, אז תקשיבי לבן דרוב ולי, מדברים שעות. יש לנו פרסומות על הראש. תודה רבה, ערב טוב, לילה טוב, תודה לצופים. חזרנו אליכם, ולצידי ניצב, ואתם כבר יודעים לפי החליפה שמדובר באדם מכובד ואפילו עורך דין, זה עורך דין דוד פורר, לשעבר בכיר בפרקליטות המדינה, באיזה אגף? באגף המיסים וצווארון לבן. או, אריסטוקרטי. רציתי לשאול... צריכה להיבהל. מה? להיבהל, זה אנשים מאוד מסוכנים, כן. כן. זה צווארון לבן, זה הכל נקי, זה לא בשום דבר... זה הכי מסוכנים, כן. אז עכשיו כשאתה לשעבר... אני לא שואלת בקנטרנות, כי אתה רואה שבאמת כוונותיי תיאורות. בשנים האחרונות, הרבה פעמים גם בגלל חקירות נתניהו, לעתים עולות ביקורות כלפי הפרקליטות. אגב, לא כולם של בבונים ימניים מתלהמים, אלא למשל מדברים עכשיו על האישור שניתן או לא ניתן, ניתן בעל פה בלי שום תימוכין, לפתיחה בחקירות נתניהו, או פרטים שחסרים בכתבי האישום, או כתבי האישום שביקשו לתקן בכל פעם ש... מוגשת איזושהי שאלה או ביקורת על הפרקליטות, התגובה היא, אנחנו שומרי הסף, אני דינה זילבר, ראיתי בצופים, זו הפרקליטות שלי, ביתי המוסרי. למה אתם כאלה? למה אי אפשר להגיד לכם שום דבר ענייני לגבי העבודה שלכם, בלי לחטוף אתם בבונים שרוצים להרוס את מערכת הסף? מה עשה אתכם כאלה? אני חושב שמה שאת מתארת עכשיו זו הטרגדיה הגדולה של מערכת אכיפת החוק בישראל.
כי ממה מורכבת הפרקליטות? יש 1,000 פרקליטים, מטפלים בכל מיני תיקים, וברוב המכריע של התיקים מטפלים כשורה. 90%, 80% מהתיקים מטופלים על ידי אנשים שמשקיעים את נשמתם בעבודת שירות הציבור, והכל בסדר. מקבלים כסף. כן, אבל באמת עובדים בעבודה קשה. מוגנים בהסכמים מאוד נדיבים. לא, אני אתמודד עם הטענה הזאת. עכשיו, העשרה... כי היא נכונה, אגב, זה לא... יש, כמו בכל מערכת, יש תקלות. התקלות בפרקליטות, בגלל הכוח העצום של הפרקליטות, יש להן משמעות עצומה לצד השני, שחוטף את התקלה בפרצוף. כן. והפרקליטות, הקושי הכי גדול שלה, מכל הקשיים שיש לה, זה התמודדות עם ביקורת. וזה טרגדיה בעיניי מאוד גדולה. אני אגיד לך איפה הבעיה בטענה שלך. גם אם ניקח את האנשים שיש נגדם כתבי אישום, 80% ממה שהם עושים הוא בסדר. 20% יש טענות. לא, סליחה, אתם בדקתם? רגע, רגע. אומרים לי 80%, יש 93% שעושים את הדבר. אני מבינה שאנחנו עכשיו רק... כשיח פרקליטים. לא, זה לא שיח פרקליטים. אבל העובדה ש80% בסדר לא הופכת את ה... אישו או את האישיות או את הסיפור לבסדר. זאת אומרת, לצורך העניין, אני מתאר לעצמי שלא 80%, אלא 90% ממה שהפרקליטות עושה הוא טוב. אבל כשיש קטן כל כך כבד, שכולם שומרים עליו וכולם מכסים עליו וכולם מתרחים אותו וכולם מתנערים ממנו, כמו רות דוד, לא יעזור לך ה-90%. לא יעזור ה-90%. וכשיש את הגברת דינה זילבר, ששוב ושוב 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 מביאה עמדות פוליטיות שלא ראויות למי שנושא בתפקיד כל כך בכיר כמו המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, אז זה לא יעזור ש-80% ממה שהיא עושה הוא בסדר. אז יש בעיה עם 5%, עם 10%, עם 20%, יש בעיה. בעיה מאוד קשה שמערערת את האמינות של הפרקליטות. אני לא רוצה לומר שלכם כי אתה לא שם. היא לגמרי מערערת את האמינות של הפרקליטות. עכשיו, בן אדם, לבש חליפה. אני מסכים שהיא מערערת את האמון של הציבור בפרקליטות. הזכרת את רות דוד. זה גם פרשה נוראית. אני הגשתי עתירה לבגץ כי הצגתי אחד מנפגעי רות דוד, וזה אחרי שהיועץ המשפטי לממשלה החליט לא לפתוח בחקירה נגדה, ובגץ דחה את העתירה. יש באמת ציפוף שורות מאוד משמעותי וחזק בפרקליטות. הם נמנעים מלאפשר ביקורת. למה זה עניין של חבר'ה? אני יכולה להבין, אתה יודע, כאילו, מה שנקרא משפחה במקום עבודה, שזה לא נכון, עבודה היא לא משפחה. או באמת מתחושה שאנשים באמת חשים שבלעדי הכל קורס. לא, זה הרבה יותר. אני רק אוסיף. תתן לו. לא, אני אוסיף. איך אמר השבוע היועץ המשפטי לממשלה בכבודו בעצמו? יש במקום הזה קדושה. מי שמרגיש שהוא קדוש וטהור ומורם מעם, מה, הביקורת זה רק כדי לפגוע, זה לא כדי לשפר, שזה ה-state of mind. ובעיניי זה עצוב, כי זה עושה עוול לחלק גדול מהפרקליטות, לכן זה חשוב בעיניי ה-80-90%, כי רוב הפרקליטים, אנשים שבאים לעבודה, עושים עבודה שלא מעניינת אף אחד. אבל אני מעוניין דווקא לדבר, הם לא, באמת לא... בדיוק מדברים על התקלות. מה אנחנו עושים באמת עם התקלות? מה אפשר לעשות כדי לייצר? 23 במרץ יש בחירות. כן. אולי יהיה מאזן כוחות בכנסת, שיאפשר קביעת מנגנוני בקרה על הפרקליטות. אתה חושב שצריך בחירות בשביל... אמורים להיות מנגנני בקרה בפרקליטות? הוא אמר פה משהו מאוד עמוק. הוא אמר שהפרקליטות היא פוליטית, ושצריך פוליטיקה בשביל שהיא תפעל כשורה, זה חמור. בשביל שיהיה אפשר לקבוע מנגנוני ביקורת על הפרקליטות, צריך חקיקה. יש נציב תלונות על הציבור, נציב תלונות הציבור והביקורת, איזה שם בלתי אפשרי. מסורס, כן, שם מסובך. בדיוק, מסורס, לא נעים, בן אדם טוב, לא נעים להגיד עליו מסורס, אבל התפקיד מסורס. הסמכויות סורסו אחרי שהייתה הילה גרסטל ונאלצה לעזוב את התפקיד, והסמכויות שלו מאוד מעטות. כי אני אסביר רגע למה, כי זה באמת חשוב. אומרים, אין ביקורת על הפרקליטות בתיק שהוא פעיל. ולכן אם תיק נמשך 5 שנים, במהלך ה5 שנים האלה אי אפשר לבקר את העבודה של הפרקליט. עכשיו, אחרי 5 שנים, באמת כבר אף אחד אין לו כוח להתעסק במה שהיה 4 שנים קודם לכן, זה באמת בשיטת הפריץ ימות, הכלב ימות, התיק ייגמר, עוברים לתיק הבא, אף אחד כבר אין לו אינטרס לרדוף אחרי איזה אירוע ישן. הפרקליטות פוליטית? לא, אני לא יודע לענות על השאלה הזאת. זה לא פרקליטות, יש בפרקליטות דעות לכאן ולכאן. כמה זמן אתה כבר לא בפרקליטות? לא, אני הרבה שנים לא בפרקליטות. הייתי הרבה שנים בפרקליטות, אני הרבה שנים לא בפרקליטות. יש לי חברים מאוד טובים בפרקליטות, ואני יכול להגיד שיש מכל גווני הקשת הפוליטית. יש תומכי ראש הממשלה, יש מתנגדי ראש הממשלה. מה הם אומרים על החקירות? לא קשור תומכי, לא, אלא אופן שבו נועלו החקירות. קודם כל מי שיש לו ביקורת אומר אותה מאוד בשקט. שחס וחלילה אף אחד לא ישמע אותה, כי אם
מישהו ישמע בתוך הפרקליטות שיש ביקורת, אז הוא יהיה גמור. כמו שכשדן אלדד הסכים להיות ממלא מקום פרקליט המדינה נגד עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה, באותו רגע הוא הפך להיות מיקיר הפרקליטות ובשר מבשרה של הפרקליטות למוקצה. נכון, יש בעיה רצינית, זאת אומרת, כאילו, אבל איך אבל אומרים, תראה, זה או בחירות או לעזור את הפרקליטות, מה שאתה אומר לא, בעצם. כשהוא אומר בחירות, הוא אומר שבלי חקיקה פוליטית שום דבר לא ישתנה, אבל לא תהיה חקיקה פוליטית, כי יש תמיד חשש שיבוא בגץ ויפסול את החקיקה. כי היא פוליטית, כי היא אינטרסנטית, כי היא באה להגן על עבריינים וכו' וכו', שאלה הבלים אגב. למה אלה הבלים? כי הביקורת הזאת נשמעת כבר 20 שנה, אני לפחות מכיר אותה 20, אפילו 30 שנה בעצם. ואני הייתי מהמבקרים הוותיקים. מפחדים? לא, מפחדים הם מסמימים, מסמכים לחקירות. עכשיו ריבונו של העולם. הפרקליטות יודעת, המערכת המשפטית יודעת להגן על עצמה, וכבר היו כל מיני מינויים ושרי משפטים שמצאו את הדרכים לחקור את מי שצריך לחקור ולהשאיר את התיקים פתוחים. יש הרבה, זה לא עניין. למה ללכת רחוק? יש עכשיו לפחות שני תיקים פתוחים. אחד מהם של אדם מאוד ידוע שקוראים לו אריה דרעי. כמה זמן כבר התיק פתוח? איזה שנה? הם לא מסוגלים לקבל החלטה. בוא ניתן לעורך דין פורר משפט סיום, כי אנחנו צריכים להמשיך. אם מסתכלים על מה שאמרו בכירי המערכות בישראל, הנשיא ריבלין, מה הוא אמר על הפרקליטות שהם תופרים תיקים, שהשופט מזוז, כשהוא היה היועץ משפטי לממשלה, אמר שמסמנים מטרות וראשים, וכן הלאה, יש אנשים מאוד בכירים שאמרו דברים מאוד קשים על הפרקליטות. מה היועץ משפטי מנדלבליט אמר על הפרקליטות כשהייתה חקירה נגדו, שתופרים לו תיק? או גם כשהוא אמר לאחרונה שיצאו הקלטות על כך שדינה זילבר אוחזת בגרונו ביחד עם שי ניצן. אני חושב שצריך לבקר את הפרקליטות וצריך לעשות שינוי. אני חושב שהשינוי לא יבוא מבפנים, הוא יבוא בכפייה מבחוץ. תודה רבה. רגע, בן דרור, יש לנו כבר מרואיין הבא על הקו, שרק אני אשמע אותו, כי אתה בלי אוזניות. תודה רבה לעורך הדין דוד פורר. ונמצא איתנו בזום מאיר בן ציון, מאיר ליוש, שהוא גם תושב לוד והוא גם דובר תנועת הביטחוניסטים, וגם חי בסביבה מאוד מעניינת. שלום מאיר. ערב טוב עירית, ערב טוב בן דרור, מה שלומכם? רק אני שומעת אותך, אז תתעלם מבן דרור. אוקיי, מתעלם ממנו, אין בעיה. נו, מה לה? ספר לנו מה קרה, מתי זה היה שלשום בלוד עיר מגוריך? לא, לילה, בלילה האחרון. בלילה האחרון בלוד. הלילה, אוקיי. כן, אנחנו קמנו עם ריחות העשן באפנו. בעצם שני מוקדים עיקריים של שריפות, אחת בשכונת גן אביב, השנייה ברחוב ציפורן בלוד, שם גרה גם ממש 20 מטר מהמרפסת של גיסתי. שריפות רחבים, מה שנקרא, לא כמו הברקים בעזה שמשגרים טילים, רחבים לא נשרפים מעצמם. כן. בטח שלא שישה רחבים, בטח שלא שתי מוקדים באותו ערב. אני חושב שזאת עליית מדרגה מאוד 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 קיצונית ביחס למה שהיה פה בשנים האחרונות. בדרך כלל אתה מדווח על ירי, על כדורים טועים שנכנסים לך למרפסת, אז יש פה איזה סוג של חידוש. יש פה חיסולים ברחובות, יש פה אלימות בלתי פוסקת בינם לבין עצמם. תראי, אני תמיד חוזר ואומר שבכל אירוע כזה, הסובלים הראשונים זה הערבים עצמם. אין לי פה עניין של גזענות. הערבים הם אלה שסובלים מהאלימות. רגע, זה ערבים? למה הם שרפו? למה שרפו רחבים? הטענה, ולפיה אני הולך בסופו של דבר של ראש העיר יאיר רביבו, שפועל נמון למען העיר, אמר שבעצם בגלל ההריסות של הבתים הבלתי חוקיים אתמול, הם כנראה יצאו באיזשהו סוג של תג מחיר, ערבי, מקומי, ושרפו את הרכבים. עכשיו, תראי. רגע, אז מה שקרה שהעירייה הרסה בתים לא חוקיים, ואז אלה שהרסו להם את הבתים החליטו להפגין את מורת רוחם באמצעות שריפת כלי רכב. כמה מכוניות? שישה רכבים אני יודע במוקד אחד, ועוד כמה במוקד שני. תראי, אני יודע שהמשטרה מנהלת חקירה, וכנראה גם שירותי הביטחון, אבל אף אחד לא מדבר על זה. אני חושב שאנחנו בכלי התקשורת הראשון שמדבר על זה באופן פומבי. ובנוסף, מה מפריע לי בסיפור הזה? לאן נעלמו כל המגנים הגדולים כאשר מופיעה גרפיטי על דלת של איזה מסגד? לאן הם נעלמו? איפה הם עכשיו? כי זה אירוע פלילי, מאיר, זה לא היה כתוב שם מוות ליהודים או משהו כזה. לא, רק שרפו. אלא נשרפו רכבים כמחאה עממית. רק שרפו רכבים ברחוב שכולו של דתיים לאומיים שגרים שם. אגב, ברחובות של נטו דתיים לאומיים. לא גרים שם במשפחות אחרות. רכבים פרטיים. רכבים פרטיים של משפחות דתיות לאומיות. הם אלה שנשרפו. לא נשרף שום דבר אחר. או של העירייה, כמובן.
איפה כולם? איפה, לאן הם נעלמו? כן. מה השתיקה הגדולה? והאלימות באופן כללי. אף אחד לא מדבר על האלימות הזאת אף פעם. תראי, אני יודע שהשר אוחנה עושה המון. אני יודע שהמשטרה עושה המון. כן. אבל לצערי, מה שהמשטרה עושה זה כבר 7 שנים, אני פה גר בעיר, המשטרה לא עושה מספיק. זה חוסר משילות מוחלט. אובדן משילות, ממש ככה. לצערי גם... טוב. אני לא רואה כרגע פתרון באופק עד שלא בנית. תודה רבה לך. תודה רבה, עירית, תודה. תודה רבה לך, מאיר ליוש, ואני מקווה שהמשטרה תעשה את שלה, ושיתפסו את האשמים ויעמידו אותם לדין, ושלכם יהיה קצת שקט בשכונה. ועכשיו מה אנחנו עושים, בן רע? אני אדכן אותך, זה היה... אתה מכיר את הסיפור. אנחנו בבעיה, זאת אומרת, כאילו, מצד אחד יש לנו... מצד אחד יש לנו את כוחות הביטחון שתוך יומיים תופסים רוצח. עכשיו פרסומות? אז תגידו לי, להגיד עכשיו פרסומות? אני התחלתי לנהל שיחה ממש מעניינת עם בן דרור מינה, אני פה לבד, בלי כלום. פרסומות. חזרנו מהפרסומות, שמח קצת פה, יש מאחורינו הפגנה, אני בטוחה שאתם מתעניינים, זה לא משהו פוליטי, זה החבורה שפעם היו בגלגולים קודמים, בשבועות קודמים נגד מסכות, ועכשיו הם כמובן נגד חיסונים. נמצא איתנו איתי צמיר, שאתה אסטרטג דיגיטל. קודם כל תסביר לנו חיה זו, מה היא עושה. וואו, האמת שזה קצת... זה קצת, מי שלא מכיר, אז זה אח של עירית, הוא איש פרסום, רב זכויות, ומה שאני בעצם עושה זה דברים מאוד מאוד דומים לזה, רק בעולמות הדיגיטל, שזה אומר לבנות בעצם אסטרטגיות לחברות, איך למקסם את הכלים הדיגיטליים לטובתם, וזה בעצם העבודה שלי. ברשתות הדיגיטליות, בפייסבוק. בדיוק. וכאילו, מה אתה יכול לעשות שאנחנו לא יודעים לעשות? ובוא נמנף אותך לפלום. עם האלפי העוקבים של לה, לה יש עשרות אלפים. 70 אלף. נו. כן. אוקיי, אז האמת שיותר חשוב ממה שאני יכול לעשות, זה מה המתמודדים שלנו יכולים לעשות, או איך אפשר לעזור להם ככה, או שאיך הם יכולים לעזור לעצמם לצלוח את מה שהולך להיות. והאמת שבעניין הזה נראה שכבר הדברים כתובים על הקיר, פחות או יותר. מה, מבחינת מי מנצל יותר טוב את הפלטפורמות הדיגיטליות? מי יכול למקסם את הפלטפורמות הדיגיטליות? שאתם אומרים, מה אני עושה? זה למקסם את הפלטפורמות. מי יכול לעשות את זה איזי? למי אין שום סיכוי למקסם את הדבר הזה? והוא צריך לנצח למרות שאין לו שום סיכוי. יש כאלה שלא יכולים, שלא מסוגלים? יש כאלה? בוא אני אדבר שמות. את האסטרטג. יש לנו את נתניהו. נתחיל נתניהו ראשון, אחרי זה מה הוא יכול או צריך לעשות. הוא פתח טיק טוק בשבוע שעבר. נכון. שהוא רץ. נכון. אז בואו נספר לכם טיפה על הטיקטוק של נתניהו. אוקיי. לגנץ יש טיקטוק, אני לא יודע אם אתם יודעים, הרבה לפני נתניהו. גנץ פתח טיקטוק בתחילת השנה, שעוד לפני הקורונה. ולגנץ יש היום 12 אלף ומשהו עוקבים. נתניהו פתח, שזה סבבה. אוקיי. נתניהו פתח טיקטוק לפני כמה ימים, ולא העלה שום וידאו, ולפני שהוא העלה את הוידאו הראשון, כבר היו לו שם קרוב ל-100 אלף עוקבים. שזה יותר טוב מ-12. שזה תמיד נחמד לגמרי. ועכשיו יש לו כבר למעלה מ-130, יש לו כבר 3 סרטונים, יש לו וי כחול. עירית, יש לך וי כחול? בטח יש לו וי כחול. אנחנו נדאג לך לוי כחול. זה סוג של אישור, כן. כן, בדיוק. לגנץ עוד אין את האישור. אז א', כל הכבוד לגנץ שהוא היה ראשון, אבל זה לא מספיק להיות ראשון. להיות ראשון זה מחייב, צריך גם לעבוד. ונתניהו בא לעבוד, כמו שהוא בא לעבוד בכל מקום, הוא בא לעבוד גם בדיגיטל, הוא רב נכסים. זה רק השם שלו? או שמה? יש צוות שעובד מסביבו ויודע מה לעשות. אנשים מהסוג שלך, לא עניין של מנסה. האם ה-130 אלף הם פועל יוצא של וואו, ראינו נתניהו ומיד מתקתקים את הלייק, או שזה צוות שיודע לעבוד ולהגדיל את ה... שאלה מעולה, ואני אתן לך את התשובה הקלה, אבל זאת התשובה. זה לגמרי גם וגם. זה חוזק המותג נתניהו, שאין שני לו בכל התחום הזה, לא רק בארץ, אוקיי? וזה עבודה מאוד טובה של הצוות שמקיף אותו, שיודע לזהות לאן לקחת אותו, איך להביא אותו בצורה הכי הכי טובה בכל אחד מהכלים. אז הקרדיט גם לשם וגם למי שממנף אותו. אז נגיד גדעון סער יוצא בהצהרה שהוא מקים מפלגה חדשה, והוא צריך להתמודד באמת עם מערכת דיגיטל ומותג אימתני. כן, מה הוא יכול לעשות? יפה, אז אני אתן לכם, קח אתכם לשני מקומות, קצת אחורה. מקום אחד... קצת יותר אחורה, זה הפריימריז בליכוד. היו פריימריז בליכוד לראשות הרשימה,
נתניהו עשה את מה שעשה, שר עשה את מה ששר עשה, נגמר, איך זה נגמר כולם יודעים, נכון? אבל כשמסתכלים ומנתחים, ואני כתבתי על זה אפילו מאמר, כשמסתכלים ומנתחים מה שר עשה בפריימריז, אני מבחינת מינוף המדיה הדיגיטלית, הוא עשה כמה דברים מאוד מאוד נכונים. אממה, יש לו תקרת זכוכית בליכוד. הוא לא באמת, גם אם הוא היה עושה שמיניות באוויר, הוא הרי לא היה מנצח את נתניהו, וגם לא היה מצליח לסיים בפער יותר אבל סביר. אבל זו בריכה קטנה, הליכוד בסופו של דבר, בדיוק. הסיבור שאתה עושה יפה, בין מפנים, זה לא לצאת לעולם יפה, הגדול. יפה, אז בדיוק זה הסיפור. אבל זה לטוב אותו דווקא. אם הוא יעשה בקמפיין הכללי, שעכשיו התחיל, את מה שהוא עשה בפריימריז, את אותה עבודה הטובה, סך הכל שהוא עשה בפריימריז, הוא יכול להוציא את המקסימום ששר יכול להוציא. אבל הוא עשה בפריימריז, אתה עושה קמפיין לאנשים שאתה מכיר. איך אתה לוקח את העבודה הדיגיטלית לעולם שבו אנשים יודעים עליך שאתה היית בליכוד ושאתה בעל של גאול האבן? אני חושב שאנשים יודעים על שר קצת יותר. אני חושב שיש לשר תדמית ציבורית בסך הכל די ברורה, אוקיי? אגב, מי שרק... אולי הוא יהנה מדחיפה של, אתה יודע, של אמנון אברמוביץ', עודד בנעמי, ידיעות אחרונות, שכל מי שרץ נגד ביבי מקבל שער. שער, אגב, כבר קיבל שער אוהד. אני מוכה על הדברים, אבל שער, שער, זה הולך טוב ביחד. אבל תראו, זה הרבה יותר מזה. כי בסך הכל מה שהוא עשה, הוא לקח נכסים מאוד מאוד צנועים שהיו לו, ושחט מהם את המקסימום, הוציא מהם את המקסימום. זה מקום אחד שרציתי לקחת אתכם. מקום אחר, קצת יותר קרוב, היה לנו את טראמפ נגד ביידן. בתפקיד טראמפ, ביבי. בתפקיד ביידן, אולי, גדעון סער. יש כמה דברים. אסף, אנחנו עושים לך ככה עם הראש בנדרו, תסביר לו. כן, נו, בבקשה, תמשיך. אוקיי, אז אני אגיד. הקמפיין של טראמפ היה טוב לאין שיעור מהקמפיין של ביידן. ראו את זה בכל מקום אפשרי ובכל דרך אפשרית. אממה, ביידן היו לו כמה דברים שהוא עשה מאוד מאוד נכון. אחד, משמעת קמפיין מטורפת. חזרה על המסרים, הצמדות למסרים בכל מחיר, זה דבר אחד. דבר שני, זיהוי נקודות חולשה של טראמפ. הוא זיהה את המעט מאוד מקומות שבהם טראמפ לא פועל, ואליהם הוא נכנס. אם תרצו שאני ארחיב אחרי זה, אני ארחיב אחרי זה. ביחסים בין... ביחסים? ודבר אחרון, רק דבר אחרון, בנדרו. דבר אחרון, מה שנקרא בשפה שלנו, real-time marketing. זיהוי של הזדמנויות תקשורתיות שקורות בזמן אמת, ומינוף שהם, אתם זוכרים את הסוסיתה מהפריימריז בליכוד? כן, שדודי אמסלם אמר שלהשוות בין שר לנתניהו זה כמו להשוות בין מרצדס לסוסיתה? כן. זוכרים את זה? כן. ושר, מה הוא עשה? הוא לקח את הסוסיתה הזאת והפך אותה לסמל שלו, החליף תמונת פרופיל בפייסבוק לסוסיתה, ואמר שעדיף סוסיתה סוסיתה שנוסעת, מאשר מרצדס שמדרדרת לתאום. ביחסים היום בין תקשורת כתובה לבין תקשורת דיגיטלית. כן. איך זה הולך? קודם כל, היחסים הם עדוקים, ואני אגיד לכם משהו שאני חושב שבשבילכם הוא די מעודד. העיתונאים הוותיקים, בעלי הזכויות, אוקיי? הייתה איזושהי תחושה בשנים האחרונות שהם קצת זזו הצידה לטובת כוכבי הרשת למיניהם. מה שהקורונה ועוד דברים שקרו עשו, הם בעצם חיזקו, החזירו, עטרה לישנה והחזירו חזרה לבמה את העיתונאים הוותיקים בגלל הצורך של אנשים במידע אמין, אוקיי? רק הפעם... אתה אמרת, תמצא חן בינינו, אני לא... אני חושבת ש... אוקיי. רגע, נתנו לי רק להשלים את הדבר הזה, אבל הם החזירו אותם על ספידים, אתם יודעים למה? כי עכשיו העיתונאים הוותיקים משתמשים בכלים החדשים, עיין ערך עמית סגל בטלגרם וכולי, ועם הכלים החדשים והמדיה הוותיקה, יש להם מכפיל כוח. אנחנו חייבים פה, מסמנים לנו באותות ובמופתים. שאנחנו צריכים לפרוש לפרסמות, ואנחנו נחזור אחרי הפרסמות. שלום, חזרנו, כמו שהבטחנו, נמצא איתנו כאן גלעד הלחמי, שהוא פעיל בחזית לשחרור תל אביב, והסיבה שאתה נמצא איתנו כאן, גלעד, שברוך תהיה ולא שפי פז, שעומדת בראש הארגון הזה, היא בגלל שהיא עצורה. נכון. למה שפי עצורה? היא עצורה או שהיא במעצר בית? היא במעצר בית. אוקיי. מעצר שרוצים להאריך אותו שוב ביום ראשון. היא עצורה כי המשטרה החליטה לרסק את המאבק שלנו. אני חייב גם לתת לכם קצת שיעור קטן בהיסטוריה. לפני כל תקופות ההפגנות לך והפגנות השמאל, כשאנחנו היינו מפגינים בדרום תל אביב נגד מסתננים, עם פעיל אחד שלנו, כמובן שפי,
רגל על הכביש, היינו במעצר. מאז הפגנות השמאל זה כבר השתנה, והיום אי אפשר לעצור כל כך מהר, אבל ההפגנות שלנו היו עוצרים את שפי כל שני וחמישי על כל שטות קטנה. היום שפי עצורה, כולם חושבים שזה בגלל הסיפור של הגן ילדים, שפי בעיקר במעצר בית, בגלל גרפיטי. שתבינו, המשטרה השקיעה משאבים מטורפים על גרפיטי. על גרפיטי איפה? מה? מה ומה היה כתוב שם? גרפיטי יש בכל השכונה שלנו, משני צידי המתרס הפוליטי, מסתננים הביתה, סוג כזה של גרפיטי, לא חלילה משהו שמאיים להסתה. יש גם פוסטרים שעם התמונה של השפי פס גזענית, זה לא בדיוק. כן, שהמשטרה עדיין לא תפסה את מי שתולה, וזה נמצא בכל השכונה. היום ראינו את זה, את ביקורות חדשים, כל יום מדביקים חדשים. בוא תסביר לי משהו, תראה, הימין די חזק במדינה הזאת, ולפחות בבחירות הבאות, 83 מנדטים הולכים להיות של הימין. הימין אמור להיות מזוהה איתכם. איתכם. מה קרה? מה קורה? איפה אתם והפוליטיקאים של הימין? זה מה שעברי לך, הימין. אני רוצה לספר לו כמה פעמים ביום ובלילה באה המשטרה לבית של שפי פז. לא, לא. ועל זה שהחרימו לה את הטלפונים. מה קורה פה? מה זה? דיפ סטייט? לא, לא, יש פה משטרה שלוקחת שלושה אזרחים שהם באמת... זה לא רק שלושה, אגב. פעילות פוליטית, לא רק שלושה. ולוקחת אותם ועוצרת אותם. שחררו אותה למעצר בית אחרי שהיא כבר הייתה במעצר ושהמשטרה דרשה שהיא תהיה במעצר, מעצר, כן? איפה? ובאים אליה שמונה פעמים ביום הבית, הם מחרימים לה את הטלפונים. אז לא, לא, להזכיר ששפי אישה שקרוב לגיל 70, היא לא מאיימת על שלום הציבור, אף פעם לא עשינו פעילות אלימה כלשהי. אגב, רוב האלימות שהייתה, היו בהפגנות שמאל כלפינו. ואני עדיין בשאלה שלי. הימין חלש. הימין נרדם בשמירה, הימין הפקיר את כל מדיניות. הימין כולל את המשטרה? הימין... לא, זה מעניין, כי אתה יודע, כי הם מפגיני המחאה אומרים דבר הפוך, המשטרה קנויה... כן, נכון. תראו, למשטרה יש הוראות ממפקדי המחוזות, הוראות גם מעיריית תל אביב. כל הסיפור של המעצר של שפי הגיע מעיריית תל אביב, שלחצה על מפקד המחוז בגלל הסיפור של הגן ילדים, ומשם התגלגל כל הנושא של הגרפיטי. ככל הזכור לגן ילדים וגם שם גרפיטי. אגב, גם הסיפור של הגן ילדים, לא, לא היה גרפיטי. ככל הזכור לי, השר לביטחון פנים הצטלם עם שפי פז, סייר איתה בדרום תל אביב. זה לא משפיע על המשטרה? כולנו יודעים, אני חושב שזה דווקא להפך. אני חושב שזה דווקא הפוך. אבל כולנו יודעים איזה מאומת אלוהים תקרה אם השר לביטחון פנים יתערב בנושא של שפי עם המשטרה. הוא כביכול יתערב ברגע שהוא תהיה לי איתה שם. שוב, אני גם חבר של אמיר, גם עזרתי, הייתי פעיל שלו בבחירות. אני לא מעיז לדבר איתו על הנושא הזה, כי אני יודע מה בדיוק המשטרה רוצה לעשות ומה המשטרה תעשה. חשוב לי לציין לכם עובדה. אנחנו מדברים פה על תלונות שאנחנו מגישים בדרום תל אביב על שוד, על מעשי אלימות, גם על ונדליזם. המשטרה סוגרת את התיקים האלה מחוסר עניין לציבור. היא לא בודקת במצלמות. דרום תל אביב מרושטת במצלמות בכל מטר מרובע. אבל אף פעם לא מוצאים את האנשים שעשו ונדליזם, את האנשים ששדדו, את המסתננים האלימים. אבל אותנו עוצרים. גם אותי עשו לי לפני שנה וחצי חיפוש. הפכו לי את כל הבית בלי צו. אני אמרתי, נבואו, תחפשו, אין לי מה להסתיר. הייתי תמים. אם הייתי יודע איזה בלגן הם עשו, לא הייתי נותן להם להיכנס. מתקשרים אליי לפני כל הפגנה. אתם מתכוונים להשיג רישיון? מה אתם מתכננים לעשות? שמים אותנו במכלאות עם גדרות. כל הפגנה שאנחנו נמצאים, זה שיטתיות. ועוצרים אותה, טוב, גלעד הלחמי. אגב, אני רוצה להגיד במוצא שאנחנו נפגין מול משטרת שרת על הנושא הזה של ריסוק המאבק. מי שיכול להגיע במוצא, שמסגר 12, תל אביב, משטרת שרת. לפני הסגר, תודה רבה לגלעד הלחמי, פעיל החזית לשחרור. אנחנו הולכים לסיים את התוכנית בנימה תנכית, כי אני לא יודעת אם אתה מודע לזה שביום חמישי אני נושאת כמה דברים על פרשת השבוע. הפעם זו פרשת ויגש. יפה. והיא הפרשה שבה יוסף סוף סוף מתוודה בפני אחיו אחרי שהוא העביר אותם הלוך ושוב. איפה את הולכת לעשות? באיזה פורום את הולכת לעשות את זה? כאן, עכשיו. כן, בתוכנית הזו ממש. אוקיי, אז אני מיותר, אני מבין. לא, חלילה וחס, בן דרור. אם אתה מכיר את הפרשה ויש לך משהו להגיד, זה כל מעולה. יהודה הוא זה שלוקח את תפקיד המפקד אחרי שיוסף שמזהה את אחיו ומחליט להשיב להם ולהתעלל בהם בצדק אחרי מכירתו לישמעאלים. ופה אנחנו יודעים גם ההתנהלות של יעקב פה שהוא צריך להביא את בנימין כערבון ושיעקב אהב יותר את יוסף ועכשיו הוא אוהב יותר את בנימין ואלו הם הבנים המועדפים. אבל יהודה בסופו של דבר הוא זה שלוקח פיקוד, לוקח אחריות, וזה שפותר את העניין הזה וששובר את יוסף. עכשיו תשמע, יוסף, אני יודעת, חבריי הדתיים ממני מדברים עליו בתור יוסף הצדיק. כי הוא עמד בפיתויים, ובגלל... והוא לא הלך עם פוטיפר. כן, הרבה דברים כאלה, וגם היה יהודי גדול בארץ מצרים, אבל
זרעו של יוסף הוא לא, הענף של יוסף זה לא אנחנו. אנחנו הענף של יהודה, החוטא, הלא מושלם, זה שהייתה לו הצעת פשרה, שלא עמד מול אחיו, שאל תהרגו את האחים, אמרת, בוא נמכור אותה לישמעאלים, שזה גם כן לא דבר שהוא מוצלח במיוחד. ויש את תמר, קלתו, והוא בן אדם מאוד מאוד לא מושלם, אבל יעקב, העדפות שלו, גם לרחל וגם לבני רחל, הביאו להרבה מאוד צרות, למרות שיעקב יש לו זכויות רבות אחרות, ויוסף הוא זה שבגללו אנחנו היינו בארץ מצרים, והתנך לדעתי מספר לנו משהו מאוד נכון. נכון שיוסף הוא זה שעלה לגדולה, אבל הוא עלה לגדולה בארץ מצרים. ונכון שהוא פתר את בעיות הרעב של עם ישראל אז, אבל המחיר של המצוקה הזמנית של הרעב בארץ כנען, היה שבסופו של דבר ההיסטוריה שוכחת את האצילים והאבירים של פעם, ואז שאנחנו פוגשים שוב את עם ישראל כמה שנים אחרי זה, לא רק שהם לא בארצם, אלא הם גם עם עבדים. 400 שנה. 400 שנה. ועוד המדבר, עוד 40 שנה. כן. יש מחיר לעניין של העלייה לגדולה במקום הלא נכון, ולהתרגל למקומות. בסופו של דבר, צריך להילחם על המקום שלך. אין מתנות חינם בדבר הזה. בהחלט. הרבנית לינור, שמחתי לשמוע אותך. שמחתי לשמוע אותך. כן. אל תלך עוד. אני לא, בפעם הבאה יכול להיות שאני אכין איזשהו דרש. זה יהיה נהדר, אם תהייתי ביום חמישי, אז תכין זה. אני לגמרי פשטניקית, הוא באולפן בירושלים, נמצא ידידי וראי בועז גולן, שלום בועז.